שלום לכולם, אחר צהריים טובים, איזה התרגשות, יס, אהלן, איזה התרגשות, זה כבר הפך להיות מסורת שנתית, כבר כמה וכמה שנים טובות, אז הורים ותלמידים יקרים, מורים יקרים, משפחת ודש יקרה, היום זה היום, הגענו ליום השיא השנתי שלנו, בו אנו זוכים להיפגש לראשונה, פנים אל מול פנים, עם אומן השנה שלנו, שלומי ברכה! יס! אך לפני שאפרט לגבי מה שהולך לקרות היום, אני ארחיב קצת על הפרויקט הנפלא הזה שאנו בקאנטרי מיוזיק מתפארים בו כל כך. פרויקט אומן השנה. אז השנה, פרויקט אומן השנה מציין את שנתו ה-14. כבר זכינו להכיר פה אומנים רבים, מגוונים, ואפילו שני אומנים שכבר לא איתנו, והרבה מהתלמידים שלנו זכו להכיר אותם ולהיפגש איתם, כמו לדוגמה יצחק קלפטר, שהשנה נתבשרנו על לכתו. זה היה ברגע שהייתי צריך להיכנס להרכב של חבר'ה שכולם בכיתה י"ב, ואמרתי להם, אני לא... הנה פה ג'וני נמצא, ונועה, ונדב, ו... אמרתי שאני לא יכול לקיים את השיעור כי אני לא מרגיש שאני יכול לנגן ולשמוח ולשיר ו... וכזה ברגע הזה. אז הם אמרו לי, הם הציעו לי, אז בואו ננגן ונשיר שירים של יצחק קלפטר. ואני חושב שהרגע הזה, זה היה הרגע שזכיתי להיפרד מיצחק קלפטר בדרך הכי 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 מרגשת ושלמה שזה יכול להיות. לראות את החבר'ה שלנו בכיתה י"ב, מנגנים ושרים את כל השירים של יצחק קלפטר, זה לא כל כך מובן מאליו, וככה ישבנו שעה ועברנו שיר אחרי שיר. אז אני כל כך מאמין לפרויקט השנה, אומן השנה, וברמה שאתם, הנוער שלנו, הילדים, זוכים להכיר אומנים כל כך כל כך גדולים, שלצערי הטיק טוק לא פותח את האפשרויות האלה, ומהרגע שאתם מתחילים עם האקורד הראשון בגיטרה, או מתחילים עם האקורד הראשון בפסנתר, שרים את השירים, בהתחלה זה נראה טיפה מוזר, ואנחנו מתאהבים בביש, במהירות היסטרית. נכנסים למוזיקה חדשה, ממש חדשה עבורנו ומדהימה, וכמובן שאנחנו מדברים פה עכשיו על אומן השנה, שכולם מכירים וכולם שרים, אבל הרבה שירים, בחרנו שירים דווקא שלא כולם מכירים. אז באמת ההיכרות שלנו עם אומן השנה מתחיל דרך תפקיד נגינה אישי של שיר נבחר מתוך שלל יצירות האומן, ולאחר מכן מצטרפים ללהקה, ככה שכל יום אנחנו מגיעים הצוות לבית הספר, עובדים קשה בפרויקט הזה, אבל אנחנו חווים פסטיבל של שירי משינה השנה. מכל חדר אנחנו שומעים בוקע מהשיר הזה, הכוכבים דולקים על אש קטנה, עובדים על קולות, מהחדר ההוא עובדים על מעגל נפתח, בחדר ההוא עובדים על דני, מכל חדר שיר אחר של משינה, תענוג גדול, פשוט מדהים לראות את איך שזה הולך ומתהווה וקורה. אז הפרויקט מתקיים השנה בזכות משפחת ודש. המדהימה, אשר הסכימו באהבה ורוחב לב, תודה. לתמוך בפרויקט ולתת לנו רוח גבית אדירה, שבזכותה האומנים מתוגמלו בהתאם, ונזכה לבמה מכובדת וגדולה עם סאונד ותאורה מקצועית ביותר. מהשנה, פרויקט אומן השנה ייקרא פרויקט אומן השנה על שם רות ודש, זיכרונה לברכה, ואנו כל כך גאים ונרגשים לקרוא לפרויקט על שם רות ודש, אשר הקימה פה ברמת השרון משפחה למופת שדואגת לתמוך בתרבות ובספורט מאז ומעולם. תודה רבה. כולכם מוזמנים להיכנס לדף הפרויקט, בו תוכלו לקרוא על רות ודש, זיכרונה לברכה, וכמובן על הפרויקט עצמו. אז מה שהולך לקרות עכשיו, יש פה שלושה בני נוער, שהם עידו, אגם ורומי, שהם חברים בלהקת NIQ, יש להם IQ, והם כתבו את כל השאלות שהם הולכים לשאול את שלומי מתוך הסקרנות שלהם ומתוך המחקר שהם עשו.
תוך כדי יעלו מבצעים נבחרים לשיר, מבחר שירים מתוך הפרויקט ללא טופים. והפרויקט יצולם במלוא על ידי אדם בר ועל ידי תומי אורן, מחיאות כפיים להם שהם איתנו. אז תהיו יפים ותנגנו יפה ותשאלו יפה. ואני רוצה להודות שמה לשחר גנין שיוצא איתנו את הסאונד, שיהיה בהצלחה גדולה לכולם. ועכשיו אתם מוכנים? אני מרגיש, אני מרגיש את זה. אני רוצה להזמין לבמה את שלומי ברכה. הצלחה. ערב טוב. שלום שלומי. שלום רב. מה קורה? בסדר, איך את? אני בסדר. אז לפני שאנחנו נציג את עצמנו, נשמח לשמוע מה שלומך. נפלא, תודה. היי, אני עידו ים שחור, עולה לכיתה י' א'. היא לא אמרה איך קוראים לה. נכון. זה לא מנומס. נכון, לא, אני מציגה את עצמי עוד מעט. אה, סליחה, יש פה בנייה. אוקיי, אז אני רומי. כן. אני תלמידת פיתוח קול, ואני עולה לכיתה י' א'. אני עידו, אני תלמיד גיטרה בס, אני עולה גם לכיתה י' א'. גיטרה בס זה חשוב, אין הרבה כאלה. אני אגם, אני סקסופוניסט ומתופף, ואני גם עולה לכיתה י' א'. עולה? אתם עכשיו? לא עולים. אתם ביוד? כן. הבנתי. אז רציתי לשאול אותך שאלה, שכשהוצאתם את האלבום הראשון משינה, אז זה בין לילה הפך להצלחה מאוד גדולה ברחבי הארץ, ורציתי לדעת איך זה מרגיש להיות מפורסם בפתאומיות כזאת. תראה, בתור ילד רגיל שגדל בתל אביב, אני בעצם עד הצבא לא כתבתי שירים, ובצבא הכרתי את הפרטנר שלי, יש פה קצת פידבק, תודה, את הפרטנר שלי יובל בנאי, והחלטנו להקים להקה, והיה לנו שם כבר, קראנו לה משינה ורימיני, שזה מכונת זמן אמור להיות ברוסית, ו לא היו שירים, אז התחלתי לכתוב, ככה הבנתי, אני מנגן מגיל 8, אבל ככה בעצם מהצורך הזה, אם לא הייתי פוגש אותו ולא היה את הצורך הזה, יכול להיות שלא הייתי כותב שירים. אז לגבי ההצלחה, זה היה מדהים, כי בעצם ילד רגיש נוסע באוטובוס לים, פתאום הופעתי מול 50,000 איש בפארק הירקון. שזה היה מטורף לעמוד על הבמה הזאת, תת אקורד בגיטרה, והאקורד חזר מרמת אביב, מהבתים, מההד שלו. אז כמעט הורדתי את הגיטרה וברחתי הביתה. אחד השירים הכי מוצלחים מהאלבום ההוא היה רכבת לילה לקהיר. כן. אז שמתי לב שלמרות שהשיר נשמע מורכב, יש בו רק שני אקורדים וליין קליט. אז כאילו, מה הנחה אותך בזמן שכתבת את השיר הזה? קודם כל, אנחנו חיים במזרח התיכון. אנחנו מוקפים במדינות ערביות. וגם החברה שלנו מורכבת משילוב של מזרחיים ואשכנזים בעצם. והמקצב של הארץ שלנו הוא הורה. שום דבר הוא לא באמת שלנו בארץ, גם לא באוכל, כי הפלאפל והחומוס הם, אבל ואני חושב שבתת מודע שלי אני עשיתי איזו הרכבה כזאת של מקצב שהוא הורה, עם אלמנט מזרחי בפנים, ואני מאמין במינימליזם. אני לא אוהב, יש בדיחה כזאת שאומרים מה ההבדל בין להקת רוק, גיטריסט בלהקת רוק לגיטריסט ג'אז. אז בלהקת ג'אז מנגנים 50,000 אקורדים, ובלהקת ומול בן אדם אחד,
בלהקת רוק מנגנים אקורד אחד מול 50,000 איש. זה ההבדל. אני רוצה להזמין לבמה את הרכב Space Drugs, מעיין, מי, אורי, עומרי, דניאל ואיתן לבצע את השיר רכבת לילה לקהיר. אז שלומי, האם למדת נגינה בילדותך? אני לא כל כך מלומד במוזיקה, האמת. למדתי ממש מעט בקבוצה בכיתה ג' ומעט מאוד אצל איזה מורה פרטי, אבל מעבר לזה לא... אני לא יודע תווים לקרוא בעצם. ואני מאוד משוחרר בגלל זה גם. יש בכל דבר יתרון וחיסרון. טוב לדעת תווים, לתקשר, זה שפה. אבל אני יותר מתקשר בתיאורים וצורה כזאת. מתי הבנת שאתה עומד להיות מוזיקאי? לא הבנתי, מה? מתי הבנת שאתה עומד להיות מוזיקאי? בגיל 9. 8, 9.
כשהפכת להיות מוזיקאי, איך הקרובים שלך הגיבו לזה? ההורים שלי מאוד, גם עשה להם כאב ראש, וגם אמרו לי שזה לא עבודה, פרנסה לא טובה. כאילו זה לא נחשב בזמני, זה לא נחשב מקצוע. אמרו לי, אוקיי, אתה מוזיקאי, אבל במה תעבוד? אז שלומי, אגב... אבל אחרי שהייתי בטלוויזיה במבט לחדשות, ההורים שלי נרגעו. אז שלומי, אגם עידו ואני, כן. שושנו עכשיו בלהקה. כן. ומסקרן אותנו לדעת מה השאיר את הלהקה שלכם כל כך הרבה שנים ביחד, אתה יודע, 40 שנה זה לא מעט. נכון. מה הסוד? קודם כל צריך תשוקה אמיתית למוזיקה ולאהוב את המקצוע הזה. המקצוע הזה הוא מורכב מהמון המון אפשרויות ורבדים, כי יש את העניין של ההופעות, יש את העניין של החזרות, יש את העניין של האולפן, יש את התוכנות, את המחשבים, את הכלי נגינה, את העיבודים, את ההפקות, את הסאונד. אותי מעניין הכל. אני יודע להפיק, אני יודע לאבד, אני מאוד אוהב את זה, ואני גם לא יודע לעשות משהו אחר, האמת. והחברות, כי יש הרבה תחרותיות וקינה לפעמים בתוך קבוצות שעובדות ביחד, תמיד יש את הפרונטמן שהוא מקבל את כל התשומת לב ויש את המסביב. אם כל אחד יודע במה הוא טוב והוא יודע לתרום את התרומה שלו המדויקת בתוך הקבוצה הזאת, אז הקבוצה הזאת תעבוד טוב. כמו, זה נכון גם לכל תחומי החיים ולכל המקצועות. אני רוצה להזמין את בן, אמי, ג'וני, אורי, רן ועידו לבצע את השיר בדרך אל הים. שלא בולט באופן ממשי וגם אני בתוך עצמי פתאום מקשיב למיסטורי קולות נפשי בכל אחד יש מטורף חבוי שמתגלה ולעיתים נכבט בעולם שלך אני שבוי בעולם שלי למי אכפת ורק אני ואנוכי נורמלי מכולם בתחבורה הציבורית נוסע אל הים ורק אני ואנוכי נורמלי מכולם שוכח את עצמי בדרך אל הים כולם אומרים אחר יבוא שלום אבל עלינו כבר הקיץ הקץ ועד שיפתחו את השסתום אני יורד לים להתרחץ עכשיו אני בגובה פני הים ראה אותך בכל מיני גדלים ומשתומם מכאן היו כולם כשאלוהים ממציא את הכללים
ורק אני ואנוכי נורמלי מכולם, בתחבורה הציבורית נוצר אל הים. ורק אני ואנוכי נורמלי מכולם, אני שוכח את עצמי בדרך אל הים. מביט בי במראה, חזרתי מהים, עברתי בסביבה, ורק רציתי להגיד שהיית עליי טובה. ורק אני ואנוכי נורמלי מכולם, בתחבורה הציבורית נוסע אל הים. ורק אני ואנוכי נורמלי מכולם, אני שוכח את עצמי בדרך אל הים. זמרת מדהימה, קטנה, חמודה. זמרת מדהימה, חמודה. משהו, היה כיף. רוב היצירות שלך היו לפרויקטים של אלבומי סולו שלך, ללהקת משינה, רמי פורטיס, ובכולם היית נוכח. ולא רואים אותך שאתה כותב לאומנים אחרים. יש סיבה לזה? כן. חשבתי שהבית חרושת עובד רק בשבילי. כאילו ביקשו ממני הרבה פעמים, במיוחד בהצלחה של האלבום הראשון, פתאום כל מיני זמרים פנו אליי שאני אכתוב להם, אבל אני העדפתי לא לעשות את זה, כי העדפתי שהכתיבה שלי תהיה קרובה למפעל חיים שלי, שזה משינה ואני. ניוטון אמר, ננסים עומדים על כתפי ענקים. אנחנו כדור העתיד של המוזיקה צריכים להתבסס על הענקים שהיו לפנינו כדי ליצור מוזיקה חדשה. על איזה ענקים אתם עמדתם? בטהובן. כשאתה ילד, אתה גודל על מי שבאותה תקופה כאילו פועל. אצלי זה היה שלום חנוך ודני סנדרסון, כוורת, כל ההרכבים שהיו אז, מצד אחד, גם היו להקות כמו פינק פלויד, ביטלס וכאלה. אתה מתחיל לחזור אחורה, כמו שאתם לא שומעים רק את המוזיקה שקורית עכשיו, אני מתאר לעצמי שאתם שומעים גם דברים שקרו בשנות ה-60 וה-70, ככה גם אני, אתה יודע, היה לד זפלין, היה כל הלהקות של שנות ה-60 שמאוד השפיעו עליי, ככה התחלתי. והפטנט זה גם להתעדכן כל הזמן בדברים חדשים, כל מה שקורה כל הזמן. אתה חייב כל הזמן להיות מעודכן לאן זה הולך הדבר הזה. תודה. אז שלומי, אני רוצה לעשות איתך כזה שאלון מהיר, ותענה לי את התשובה הראשונה שעולה על ראש, אוקיי? זה מסוכן בשבילכם, יש פה ילדים. אוקיי. משינה היא הלהקה הכי טובה בעולם. עדיף ליצור שירים שאתה אוהב או שירים שהקהל יאהב? שאני. גיטרה אקוסית או גיטרה חשמלית? שניהם. לא, אתה חייב לבחור אחת. חייב לבחור? חייב לבחור. אז אני מפסיק לנגן. לא רוצה. אוקיי. חשמלית. יאללה, סבבה. דרך לפי הסדר, מה אתה יותר? גיטריסט, מלחין, זמר, כותב או מפיק? אני מוזיקאי. נכון, אבל תבחר.
למה לבחור? שאפשר את הכל. לא, אתה צריך אבל לבחור. גיטריסט, מלחין, זמר, כותב ומפיק. למה אתה, אתה צריך כאילו לדרג אותם? מי הראשון? לפי סדר, כאילו... לפי סדר, כן. תשמעי, אני יכול להגיד סתם משהו, אבל זה לא, לא תופס, כי אני אוהב, לנוח מזה ולעשות את זה, ואחרי זה לעשות את זה ולהתגעגע לזה, זה כל הכיף. אוקיי. שיר פשוט שנשמע מורכב, או שיר מורכב שנשמע פשוט? שיר פשוט שנשמע מורכב. מוצרט כותב מהר, בלי למחוק. בטהובן, לעומת זאת, כותב לאט ומתחבט. אתה יותר מוצרט או בטהובן? אני שניהם. אוקיי. סבבה. עכשיו הבנתי, מזל שבאתי לפה. חיי. כמה זמן היא התווכחה איתו? וואו, מלא. הרבה זמן. עד שהיא נקמה בו. אני רוצה להזמין לביצוע שיר התווכחה איתו שעות את רומי, נדב, אורי, תומר ונועה. איתו שעות כמעט הייתה על סף תמאות הכל קרה כל כך מהר הרגישה צוק איך לספר ישבו הם שניים בסלון הסית לאט את הווילון מיד קיבה גם את האור היה שיקור היה שיקור כן התנגדות הוא לא הרגיש אינטליגנטי ורגיש שניהם נולדו מזל סרדן זה מסוכן זה מסוכן הכל הלך כל כך חלק היו באמצע משחקנו ואי ואי והוא ללי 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 ללו היא אמרה תמצא מוצא אני רוצה אותך תמצא מוצא, אני רוצה אותך הוא נאלץ להשתדל פתאום הטלפון צלצל מיד הריב והתנצל אמר שהוא צריך לזוז מאוד חפוז, מאוד חפוז דחו הכל כבר למחר הסבירה לא מאוחר הטלפון נשאר אדיש הוא לא הרגיש היה אדיש הוא לא ידע להתנהג לכל אחד היה לועג אבל עבד מאוד קשה היה עוסק עוסק מורשה בטלפון שינה מספר שלא הפריעו לו מחר העסק נהפך רגיש תמצא מוצא אם לא אמצר אותך היא אמרה תמצא מוצא אם לא אמצר אותך הוא נאלץ להיזהר היא לא קיבלה טיפול נכון היה לה מזג ים תיכון, היא רק רצתה להתנקם את הברנש, קצת להקם אחרי גישה קצרה בבנק היא חיפה מכונית בתנק גנבה תחמושת מבסיס זה רק תכסיס, זה רק תכסיס איפשה פילחה את החלל בגז חדר אל ההיכל והתנפץ לתוך הקיר מוות מהיר, עתיד מזהיר המשטרה שלך חילוץ לבדוק פשר הפיצוץ הוא נעלם בלהבה את לא כוחה של אהבה היא אמרה תמצא מוצא אם לא אמצא אותך היא אמרה תמצא מוצא
רוצה אותך, היא אמרה, תמצא מוצא, אם לא אמצא אותך, היא אמרה, תמצא מוצא, אני רוצה אותך. אין שמש גשם, יש רק צל. אני נמצא בהרבה להקות, ויש לנו כמה שירים מקוריים בלהקות האלו, וכל פעם מישהו אחר מביא את השיר המקורי, והוא כותב ומלחין אותו. ובמשינה זה לא ככה, כולם כותבים וכולם מלחינים את אותו שיר. איך אפשר לעשות את זה? זה מאוד קשה. מה זאת אומרת כולם כותבים ומלחינים את השיר? לא הבנתי. כי עכשיו, אם אני רוצה לכתוב שיר ללהקה, אני אתה מדבר על הלהקה שלך? למשל, כן. שכולם כותבים מלחינים? לא, אז אנחנו, בלהקה כל אחד כותב שיר מקורי. כן. ואז הוא מביא ללהקה והלהקה מבצעים את זה. כן. במשינה זה לא ככה, כולם כותבים את השיר? לא. לא? לא כולם כותבים את השיר. אני כותב את השיר, יובל כותב את השיר. אז זה לא כולם? לא. אתה יודע מה? אני אענה לך, בכל זאת. תורי עכשיו? אנחנו כמוכם, אותו דבר. בין כל האלבומים של משינה, יש שוני ענק בסגנונות. אחד יותר רוקיסטי, אחד יותר רגוע. למה זה ככה? יש כזה דבר שנקרא קונספט ללהקה. הקונספט שלנו זה no concept. כי אם אתה נתקע בשנות ה-80 בסטייל מסוים ואתה רוצה להתפתח ולעשות גם דברים חדשים, אם תתקע בסטייל ההוא אז סיימת את הקריירה שלך, ואם אתה רוצה להתפתח הלאה אז אתה כותב דברים ברוח התקופה, זה כיף. לביצוע שיר שלג צח, אני מתכבד להזמין את שיר, ג'וני, דור, איתן ועידו. אך מכיוון שזה היה יום חג,
נחת על צמתו של עץ. אז הם אמרו לו, כי הדרך אל האושר לא בכך, רק בנו היא תמונה. כמו השמן שהחום פסק מזמן מלאה, היא גם מצפונה. המצפונה. כי הדרך אל האושר לא בכך, רק בנו היא תמונה. כמו השמן שהחום פסק מזמן מלאה, היא גם מצפונה. המצפונה, המצפונה. בשיר התווכחה איתו שעות מופיע שורת סיום של אין שמש גשם יש רק צל. עכשיו השורה הזאת מופיעה בעוד שיר, אופטיקאי מדופלם. למה היא מופיעה בשתיהם ומה היא מתארת עבורך? יש את השיר אופטיקאי מדופלם שהייתה תקופה שהייתה בצורת בארץ ולא ירד גשם וגם לא זרחה השמש, היה כזה אפור הכל והייתה בצורת. אז כתבתי את המשפט, כן כן החורף מתסכל, אין שמש גשם יש רק צל. וכשכתבתי תתווכחה איתו שעות אז נגמר השיר, היה כזה סולו סקספון בסוף והיה חסר איזה פאנץ'. אז אמרתי, וואה, אף אחד לא עשה את זה, אני הולך לעשות את זה ראשון. ואז אני חותם את השיר באין שמש גשם יש רק צל, שזה גם מעביר איזה תחושה מסוימת של אף אחד לא יודע מה הולך לקרות, מה קורה. גם בשיר כאילו של להתווכחה איתו. ב-2012 הצטרפת עם יובל בנאי ל-The Voice. איך היית מתאר את החוויה? זו הייתה חוויה חזקה מאוד. קודם כל, לשבת מול 15 מצלמות, לי זה היה קצת מוזר בהתחלה, לקח לי זמן להשתחרר ולהבין את הרעיון. מצד שני, הרגשתי אחריות מאוד גדולה על נפשות של ילדים שרוצים לשיר ולהצליח, ועומדים במעמד מאוד מאוד רגיש, שיכול לגרום להם גם, אתה יודע, למצב שיהיה קשה לצאת ממנו אחרי הרבה זמן רק. אז לימדו אותי פטנט קודם כל, אני שמרתי על שני כללים שם, אחד, קודם כל לא להגיד משהו סתם בשביל להגיד כשאין לי מה להגיד, זה אחד, ושתיים, וזה יצא לחיים גם בכלל באופן כללי, זה טוב לחברויות, לזוגיות ולעבודה, זה תמיד בכל מצב יש משהו טוב להגיד, לא רק משהו רע. תמיד אתה יכול למצוא את הדבר הטוב שיש בן אדם, ואם אתה בוחר להגיד אותו, אז אתה מרים את הבן אדם, ואחרי זה אתה יכול להגיד לו גם איזה רעיון מתקן, וככה הוא גם יקשיב לך. אבל לתקוף ישר ולהגיד, שמה, זייפת, או זה לא היה טוב, או לא הבנת את הטקסט ששר, את הטקסט של השיר ששר, וכאלה, זה קל לעשות, אבל צריך לעזור ולהנחות. עוד דבר אחד שאני באופן אישי השתדלתי לעשות שם, זה בגלל שאני אומן יוצר, אז כשבא אומנים יוצרים, אז אני השתדלתי לתת להם פלטפורמה לצאת לדרך. זה היה האינטרס שלי. היית ממליץ למוזיקאי שרוצה להצליח להתנסות בריאליטי? תראה, הריאליטי הוא מקפצה. בסך הכל, אם אתה לא טוב, אז אתה קופץ לשום מקום, זה מים בלי בריכה. אבל יש שתי דרכים להצליח. אחת זה הדרך הארוכה, שאני מאמין בה, שאתה עובר את כל התחנות שאתה צריך לעבור כדי להיות בשל לרגע הזה שתצליח. כי להצליח מהר זאת בעיה.
כי אתה לא מבין מה השגת. זה כמו... כמו לזכות בלוטו, ואתה יכול לפוצץ כל הכסף בטעויות. לביצוע שיר הספסל מול האגם, אני רוצה להזמין את רן, תמרה סיוון ותמרה גילת. שלומי, אילו טיפים או עצות היית מציע לנוער שרוצה היום להצליח במוזיקה? איזה עצות? אין לי עצות, האמת. אוקיי. אין לי מה... צריך לאהוב את מה שאתה עושה. אם אתה אוהב את זה, אז ליהנות מהדרך, לא מהתוצאה. אני רוצה להגיד בעצם משהו ש... השחייה הגדולה, בשביל ההורים גם שנמצאים פה, זה שהילדים מנגנים, כי זה הפסיכולוג הכי טוב שיכול להיות לילד. זה עולם, וזה דבר מרפא ומקום בריחה מאוד מאוד חשוב, שמתנה כזאת לא כל אחד זוכה בה. זה הכל.
להצליח זה בונוס. האם תסכים לבצע לנו שיר? סליחה? תסכים לבצע לנו שיר? בכיף. כן. אם יעבוד. אוקיי, אני אשאיר לכם שיר שכתבתי על חבר מאוד טוב שלי, שאני מאוד אוהב אותו, ויום אחד הוא נסע עולה על יחטה באילת, הגיע לאירופה, שם הוא התחיל להסתובב, מחר תמונות שהגיעו מהמזרח, והוא גם עשה קצת כסף ונסע ללונדון, בלונדון הגיע חורף, היה לו קר, אז הוא אמר באמריקה לא הייתי, הוא נסע לאמריקה ונשאר שם. ולא היה לו גרין קארד, אז לא ראיתי אותו הרבה זמן. וכתבתי את השיר הזה מגעגוע אליו. זה סאונד. אבל מכיוון ש... הוא חבר שלי, ובמשינה יובל לא ישיר על חבר שלי, אז גם צירפתי את החבר הכי טוב של יובל, והשיר הולך ככה. דורי בניו יורק, הוא טס לשם בצ'ארטר, הוא נסע מזמן לפגוש את הנשיא, לרני בפריז נתפס אישו מסטרטר, שניסה לדרוס את אליהו הנביא. דרום מתקן זירות ותיכואנה, ואני מנסה לשבור לו איזה שיא. אימן, זיכרונות קשים עם יוסף וגם פנה, דרור מסתדר ורני אומר שיא. והים סוער, הרוח מנשבת, שרים ממקלה, תהיו במאחר בגלל הילד, מנגדים הרבה שרים עדיין זר. רני כבר שכח את כל מה שהבטיח, ואנחנו כאן, נראה לכם מוזר? כן, קצת. והים סוער, הרוח מנשבת, מנגדים הרבה שרים למקלה, יהיו במה אחר בגלל הילד, מנגדים הרבה שרים במקלה. הרבה זמן, השיר הזה נכתב בזמן, אבל כתבתי לו בית חדש, רוצים לשמוע אותו? דרוב בסן פרנסיסקו, אני חי בארץ, דרור ילומן, רני הוא צייר,
דרו חבר שלי ואני הוא של יובל ואנחנו כאן נראה לכם מוזר? כן, כן והים צוער הרוח מנשבר מנגנים הרבה שרים למקלה אז תודה רבה לך שלומי ברכה שבאת לפה ושיתפת אותנו במשנת חייך ואז אנחנו כולנו נצא החוצה לתמונת מחזור של שנת 2023 המופע השנתי ה-14 ותודה רבה למשפחת ודה שיקרים אשר תמכו ותרמו ו כל המופע הזה בחסות שלהם, על שם רות ועדש, אומן השנה. נתראה בחוץ. תודה רבה. ושלום וברכה!